אין, אחותי, אני לא מצליחה. אין, זה כל כך קשה. תקשיבי, אני מיואשת של החיים, אבל... אולי נתקשר לזיתה ולשיר. יאללה, אולי הם באמת יצליחו לעודד אותנו קצת. יש מצב, בואי נתקשר אליהם. היי, מה קורה? שלום. מה איתכנו? איך הולך לכם במבחן? האמת הולך לנו ממש טוב. אני מרגישה שאנחנו לומדות ממש קשה ואנחנו מצליחות לראות ממש תוצאות טובות בינתיים. אני מרגישה שהמוטיבציה שלנו ממש בשמיים. מה איתכם, בנות? איך הולך לכן? האמת שלא כל כך טוב. וואלה, אנחנו מרגישות שאנחנו באמת משקיעות מלא, לומדות מהבוקר עד הערב, ואין שינוי, אין שום תוצאות להשקעה שלנו. מה יש? לא, תמשיכו להשקיע, בסוף אתם תראו תוצאות. הלוואי. יאללה, טוב, בנות, לראות אתכם. אופיר, נראה לי שסיימנו, תבדקי את התשובות. וואלה, אחותי, שמעי, הקשר בין מה שיצא לנו ולתשובות מקרי בהחלט. אני מרגישה שלא משנה כמה תשומות אנחנו משקיעות, התפוקות לא בהתאם, אופיר. כל כך לא הוגן, תראי את זיתה ואת שיר לעומתנו. הן כאלה חכמות ומצליחות, ואנחנו כאילו, מה זה לא קוראות לזה? איי, אופיר, המוטיבציה שלי ברצפה. אני לא יודעת אם לגשת ככה בכלל. אנחנו ניכשל בדוק. אני מבינה אותך. את יודעת מה אומר? אנחנו חייבות להתאפס על עצמנו. כאילו, אנחנו חייבות לשנות את התפיסה העצמית שלנו. זה שיש להן קליטה טובה, זה לא אומר שהן יותר חכמות מאיתנו. למה בכלל אנחנו נכנסות להשוואות? למה אנחנו מרגישות שההצלחה שלנו תלויה בהצלחה שלהן? זה לא קשור אחד לשני. אנחנו חייבות להתאפס על עצמנו, לשנות גישה ולהתחיל להאמין בעצמנו וביכולות שלנו. וואלה, אופיר, את צודקת. אנחנו נצליח, אנחנו חכמות. פשוט צריך לשנות גישה. נכון.